אני יכול, כתבה ריקי זקן. אני יכול להיות כמו המים, לזרום, לזרום אל העומק, אל הקרקעית, לרדוף אחר דג שתמיד אותי משיג ומגיע לפניי לקרקעית. אני יכול להיות כמו הר, לטפס, לטפס אל מעלה, אל הפסגה, לרדוף אחר ציפור שתמיד אותי משיגה ומגיעה לפניי אל הפסגה. אני יכול להיכנס למים ולצוף, אני יכול רק בכאילו לעוף, אני יכול עיניים לעצום ולחלום, שהגעתי לירח, ששתלתי שם פרח וחזרתי כאשר עיניים פקחתי. רק אני יכול עיניים לעצום ולחלום.